מכבי תל אביב וצסקה מוסקבה נפגשו למשחק מספר 3, כשהמנצחת נוסעת לפיינל 4 באתונה. כבר בפתיחה הייתה תחושה של דז'ה וו, ולא מהמשחק השני. שוב החבורה של נבן ספחיה לא הגיעה למוסקבה, אחוזי הכלייה היו גרועים, אף אחד לא תפקד, קריסה מוחלטת של משחק ההתקפה מול הגנה רצחנית של הרוסים, שהפעם באו לשלוח מסר, אנחנו עולים לפיינל 4. מכבי לא הפסיקה לאבד כדורים, וכבר אחרי 10 דקות זה נראה כמו השפלה עם 32-11 לרוסים. הרבע השני היה המשך ישיר של הראשון, התצוגה של צסקה נמשכה והפכה להיות הצגה של לנגדון הנהדר במטווח פרטי על הסל של מכבי. אף אחד לא הצליח לעצור אותו, ופעם אחר פעם הוא התעלל בכל שומר שנשלח לעברו. בכלל, האחוזים של האדומים היו מדהימים, עם 9-14 מחוץ לקשת, וקצת לפני המחצית ההפרש היה אסטרונומי, 55-23. רק איסאיטיס הצליח למזער את הנזק, ולהפסקה מכבי ירדה בפיגור 59-37. גם הרבע השלישי לא הביא בשורות לצהובים. לנגדון הראה שהוא יכול לחדור בלי בעיות על חשבונו של וויצ'יץ'. הסנטר הקרואטי היה ערב חלש מאוד, בו גם המסירות שלו לא הגיעו לכתובת. ביינום היה רחוק מאוד מהיכולת שהציג בהיכל נוקיה, וספחיה התחיל להבין שהעונה האירופית נגמרת. 10 דקות לסיום, 72-49 לצסקה. הרבע האחרון היה בעצם גארבג' טיים אחד גדול, והרי הרמות פשוט גדולים מדי. לא סתם אלופת אירופה הרשימה במהלך כל העונה, ולא סתם הוא עברה הרבה ביקורת על מכבי. הערב זה נגמר עם הפסד 71-92, צסקה בפיינל 4.